כשאני הולך לתערוכה, אני יודע מראש שזה ייגמר במסגרת של התמונה. וזה לא מפריע לי, זאת אומרת, אני לא רואה בזה שום דבר. ללכת לרגע אחד הלאה ולראות דבר חדש שנעשה תחת ידיך שאין לו עדיין שלדברנו. אתה מבין מה אתה מושב? אז מה יש אם עושים פה? השאלה אם אנחנו לא מחפשים בווידאו בפרט, כמו באומנות בכלל, את מה שאי אפשר למצוא. זאת השאלה. התוצאה לגביי היא שאני לא מכיר יצירת קולנוע שעובדת עליי חזק כיצירה בתחומים אחרים, אבל אני מכיר בקולנוע מהסוג הזה כפוטנציה ליצירת אומנות, בתנאי שיבואו הסטרווינסקי והפיקאסו ויעשו מזה אומנות. סרט של קלוד ללוש בעיניי הוא שמץ. מדוע? מפני שאני לא אוהב את ההשתפכות הרגשית הזאת. בעיניי לגביי זה מדי, השתפכות זה מוגזם, בעיניי לגביי. כנראה לצחי לא. כנראה, אני לא חשוב, לא אמרתי לצחי, אני לא רוצה להגיד. כנראה ליוסקה זה לא מדי מוגזם, הוא מתרגש מזה. בשום פנים ואופן, אני שחושב שקלוד ללוש ושמלץ, וגם פייסטינגר, למרות הגרוטסקה, איזושהי נוסטלגיה, אבל את הזץ האומנותי שקיבלתי אז אני היום לא מקבל. לעומת זאת, כשאני שומע היום יצירה של סטרווינסקי, שהיא כבר בת 70 שנה, אני מקבל אולי אפילו זץ יותר חזק מה שקיבלתי בהתחלה. אני כבר לא מדבר על מוזיקה של באך או דרמה של שייקספיר וכן הלאה.
suis l'Empire à la fin de la décadence, qui regarde passer les grands barbares blancs, en composant des acrostiches indolents, d'un style d'or où la langueur du soleil danse. L'âme se lette. Do, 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 do